שמי דוקטור אביטל ברלי, אני נוירוכירורגית, ומעבר לכך יש לי גם כמובן קליניקה לרפואה אסתטית. אני כבר עובדת למעלה משלוש שנים מחוטי עד פוליפ, אני חושבת שהייתי בין הראשונים בארץ, הרופאים הראשונים בארץ, שבאמת קיבלו את המוצר. חוטי אקוליפט היום הם החוטים הטובים ביותר שיש בשוק. היתרון של חוטי אקוליפט על חוטים אחרים זה איכות החומר, זה ה-lifting capacity המאוד מאוד משמעותי שהם יודעים לעשות. יש כמה סוגי חוטים, באורחים שונים, באובי שונה, ובאמת אפשר להתאים את הטיפול לכל אזור בפנים. אם זה אפילו באזור המצח, משהו שכן יכול אפילו להחליף את טיפול הבוטוקס. הרמה של הגבות, מה שכולן רוצות ונקרא cat eyes, לאזור המיד פייס, לואוור פייס, צוואר, וכמובן ההיילייט של כולם זה הנידל, שבאמת מאפשר לנו להגיע לשוט לתוצאה הקרובה ביותר לניתוח הרמת פנים. לכל מקום באמת שמטופלת מעוניינת לשפר, יש לנו את הפתרון בשבילה.